לפיצוץ הסכר באוקראינה. בצבא האוקראינה מדווחים שחיילים רוסים מכל הגדודים נעלמו לאחר הפגיעה בסכר. כ-40 אלף בני אדם נפגעו בהצפה, ובאוקראינה פינו כבר אלפים. מצטרף אלינו מיכאל פיליברט, מומחה לרוסיה, לשעבר דיפלומט ישראלי במוסקבה. שלום לך. היי ליטל, ערב טוב. תשמע, עוד אין הוכחות ממשיות שהרוסים הם אלה שביצעו את ההפצצה הזו, אבל כרגע כל האצבעות מופנות כלפיהם. זה יכול להישמע מוזר, אבל לשני הצדדים יש בעצם אינטרס טכני, היה אינטרס טכני, תיאורטי לפחות, לפוצץ את הסכר. מצד אחד, האוקראינים כך היו יכולים למנוע אספקת מים סדירה לחצי האי קרים, ומצד שני, הרוסים היו יכולים למנוע מתקפת הנגד שכולנו מצפים לה כבר מדי כמה שבועות. כך או אחרת, בינתיים את התיעוד, מתוך התיעוד שאני אישית ראיתי, רואים שלא מדובר בטילים שהגיעו מלמעלה, מדובר בפיצוץ מבפנים, אז כנראה שחומר נפץ הזה הוטמן לפני זמן מה. כנראה שכיוון שהרוסים היו אחראים על האזור הזה, אז הם אחראים לפיצוץ. אני מניח שכך הם רצו למנוע את המתקפה שהתחילה לפני חמישה ימים. אנחנו מדברים עכשיו על עשרות אלפי מנותקי קשר, נכון? אנחנו מדברים על קטסטרופה בסדר גודל שכאן בישראל קשה להבין אותה. נהר דניפר זה אחד הארוכים באירופה, כמעט 2,500 קילומטר אורכו. כמות המים שפשוט זורמת בו קשה להעלות על הדעת. הנהר והסכר סיפקו לא רק חשמל, אלא סיפקו גם מים לחקלאות וסיפקו מי שתייה. גם זה וגם זה איננו. ולכן אני מצפה שבימים הקרובים אנחנו פשוט ניחשף לממדי האסון ההומניטרי קודם כל. דרך אגב, האירוניה המרה היא שהרוסים מפציצים את חרסון, וחרסון, לפחות עליבה דרוסים, זה שטח רוסי. הם כבשו אותו, סיפחו אותו בספטמבר. כן. תראי, מה שבגדול אפשר לסכם מה שמתרחש שם באזור, שהמלחמה הפכה לטוטלית. אין שום הבחנה בין מטרות צבאיות, מטרות אזרחיות, הרוסים, כנראה הרוסים... וגם אסון אקולוגי, כמו שאפשר לראות. גם אסון אקולוגי. תראי, המים, דרך אגב, יזרמו הלאה לים השחור תוך כמה ימים, לכן המפלס ירד, אבל זה דווקא חושף בעיה נוספת, שייתכן בזפורוז'יה יש כור גרעיני שמאוד חשוב ומספק חשמל לכמעט שליש מאוקראינה, ושם דווקא מפלס המים חייב להיות גבוה על מנת לקרר את המנועים ואת הטורבינות. כן. אז לפעמים שהמפלס יורד זה דווקא מעלה חששות של אחרת. סבא שזה יכול ליצור בעיה אחרת. דרך אגב, שתביני, ברוסיה יש שתי מחנות בגדול. מחנה אחד שככה מגושש ומנסה להבין האם ניתן להגיע להפסקת אש כלשהי, אבל יש מחנה שחושב שרוסיה לא מספיק נלחמת. יש המון אנשים שעוקפים את פוטין מימין, נקרא לזה כך, ואומרים שרוסיה חייבת לעבור למתקפה, לא למגננה, ולהשתמש בכל הארסנל שעומד לרשותה, ואנחנו מבינים לאן זה יכול להביא אותנו. עוד פעם, אני ממשיך וטוען שעוד לא הגענו לתחתית. עוד לא הגענו לתחתית, וואו, אתה אומר לאן עוד נגיע? לא, אנחנו נגיע ברמות של המלחמה. למחוזות, אני חושב, איומים, כי גם דרך אגב השטח הזה שבו עכשיו מרוכזת הלחימה, זה שטח מאוד מתועס. המון, זה לא רק עניין של סכר, כן. ולא רק עניין של טורבינות ושל הכור גרעיני, זה שטח עם המון מפעלים שמאוחסנים שם גם חומרים מסוכנים, ואני חושב שבשלב מסוים רוסיה תלך ותחצה אותו קו אדום מדומיין שחשבנו שהוא ישנו. ובינתיים ישראל גם נערכת להוציא משלחת חילוץ לאזור. מיכאל פיליברט, תודה רבה לך. תודה.